מקבל לצורך העניין, שהיא פעם מקבלת את בלו, זה מה שנותן לי גם את הגב, זה מה שנותן לי פשוט רציג. אז יכול להיות שבעצם הכריכה שהיא עגולה, זה מה שנותן לך זרם ישר. בלי הפסקות כאלה. אבל עזוב, אני כבר בארץ במורים ובגנרטורים. זה לא תחום שלי. זה את השאלה לגידון. גידון לא יודע. לא, לא יודע, משר זה מפמפם שלך. אני לא יודע, מה שאני לא יודע, לא חופר. תראו את זה. רגע, לא נופיע עליי. רגע, יש פה מוקש קטן שצריך מאוד מאוד להיזהר. אומגה כפול T זה אלפא. אומגה כפול T זה אלפא. יש הרבה תרגילים שפשוט נותנים כבר פה, נותנים כבר את האלפא, נותנים את זה במעלות או ברדיאנים. בסדר, אם זה במעלות, אז גם זה יהיה במעלות. אם זה יהיה ברדיאנים, מה זה? פי? פי זה זווית מוכרת, לא שאתה תודה הסברתי. תכף אני אסביר, אבל זה זווית וזה זווית. אם זה במעלות, גם זה במעלות. אם זה ברדיאנים, גם זה ברדיאנים. יש רק דבר אחד שמבלבל מאוד את האנשים. אנחנו אוהבים לעבוד עם מעלות כי זה אינטואיטיבי. כולנו מכירים את זה מהבית הספר היסודי. זה נגיד 30 מעלות בדיוק. תכף תראה מה זה אומר, אוקיי? ויתנו לי רק את האומגה. את האומגה נגיד, יתנו לי 100 פאי. מה כתוב פה? רדיאנים לשנייה. יתנו לי 100 פאי T. כאילו זה האומגה T. אוקיי? באיזה יחידות זה? רדיאנים. זה ברדיאנים. וזה במה? מעלות. מעלות. זה מוקש. בדיוק. או שתהפוך את זה לרדיאנים, זה פאי חלקי 6, או שתהפוך את זה למעלות. אל תעשו את זה, זה לא נכון. כלומר, הברירת מחדל במתמטיקה, דווקא הזוויות ברירת מחדל במתמטיקה זה מה? זה רדיאנים. אוקיי, זה שאנחנו עובדים עם מעלות זה במקרים מסוימים. מתי נבדיל? זה עם הניסיון. אני עכשיו מראה לכם כאילו את הכלל מספר אחת. אוקיי? שברגע שנבדיל מ-100 פאי T, או מה שלא, שמספר כפול T, אני חייב שהזווית פה תהיה ברדיאנים. לא עובדים באינצ'י לסנטימטרים. עובדים מול הכל באינצ'י מול הכל בסנטימטרים. בסדר? זה חשוב. בוא תאמר להשאיר את זה. אה? אומר להשאיר את זה, ככה. לא, אומר לך תאמיר, לא, מעלות לרדיאנים. כן. על הנייר לפעמים, לפעמים אתה תראה שכתוב, 100 פאי T ועוד 30 מעלות. כל זמן שרק צריך לכתוב את המשוואה על ה-N ועל ה-RASI. שיהיה. אם אני צריך לעשות חישובים, להציב T מסוים, אתה חייב להפוך את זה לרדיאנים. חוק. בסדר? על הנייר. על הנייר אין בעיה, הנייר סובל הכל, אבל לצורך חישוב, אם אתה תהפוך את זה, לא תהפוך את זה לרדיאנים, אתה תגיד, פשוט סמטוחה, באמת סמטוחה. זה טעות שקורית לאנשים. אומגה כפול T, זה בעצם אלפא? אלפא, זה מה שעשינו בפעם שעברה. מה עוד יש לנו? אומגה יש F, יש T. עכשיו צריך לעשות את הפי. אוקיי. בואו נמחור פה את כל הדברים שנוכל להסביר. כבר מספיקו להתיק? בסדר, אני לא פה. חוץ מנתניה, פרסי. ידרוזו שולח הודעה. רגע, לא סיימן. פי זה בעצם, אתם תעשו אצלכם, זה זווית המופע. איך אני אוהב לקרוא לזה פשוט בלועזית? פאזה. הפרש המופע בין האות לאות ייחוס. כמובן שפאזה... אבי, פאזה זה בין המילה פאזה בקשמל שזה... זה פאזה, רק אני אסביר לכל. פאזה נמדדת במעלות או ברדיאנים לשם חישוב ערכי מתח
רגעיים יש להפוך את... לא להפוך, יש לדאוג שפי תהיה ברדיאנים. זה הרגע מה שהסברתי מקודם, המוקש. כתבתי את זה גם עכשיו. נסביר לכם מה הקטע של הפאזה, נעשה את זה בצורות הזאת. אני אעשה תחרות ריצה. מי נבחר הפעם? חכה לי לתנן ואומרים. אני רץ מהר. ואתה אומר שהוא רץ יותר מהר ממנו. ונגיד אומרי איתי. אני רוצה לנצח, אני רוצה שיהיה פייר יותר נכון. אני רוצה שיהיה פייר. מה אני אומר? יש את ה... וקו הזינוק, אוקיי? זה כאילו המסלול ריצה. הנה. אני נמצא פה. אוקיי? זהו, אני אפוך את המסלול לזה שיהיה יותר קל עם הקרב. הנה. אבי נמצא פה. בקו הזינוק הרגיל. שלוץ באמת באוליגיאל המסלול האולימפי, מי שמכיר שם קו ההזנקה שלהם, הוא לא שווה. מי אולי לדבר או לא מי שמור על זה? סיור, כי מה לעשות, מי שנמצא במסלול הפנימי, עושה פחות. זה לא פייר, אז נותנים לו כאילו... מסכימים? זה בעצם פאזה. עכשיו רגע, בואו תראו. אגב, אתם יודעים מי נמצא במסלול האמצעי, באוליגיאל? לא. המסלול האמצעי, שזה כאילו הוא עושה את ה... לא פחות ולא יותר, יש לו פאזה אפס, מקבל מי שבמוקצית את התוצאה שלו ביותר. יודעים או לא יודעים? עכשיו תדעו. זה פריבילגיה להיות בעבר. אבל זה אמור להיות כאילו אותו דבר כולם. המרחק אותו דבר. אבל לא יודע, זה פסיכולוגי, לא חושבי, הפוקוס של המצלמה, שים אותו באמצע. לא רק בגלל זה. ככה זה. ולדעתי לא רק בגלל זה. אה, בגלל זה תמיד מי שמנצח הוא רואה אותו באמצע. בדרך כלל המועמד לניצחון הוא נמצא באמצע. אתה לא רואה את זה, אתה חושב שזה כמה אנשים. אתה לא תחפש את הקדימה, כי המטרה שלך, אתה תמיד חושב שאתה שואף עליך. כאילו פסיכולוגיה טוב. פסיכולוגיה זה טוב, נכון? אני הייתי מהתחום הזה. הוא היה עצן. הייתי עצן. טוב. הייתי עצן של עצון. הייתי מקום 11 לא, גם טייס, גם הצען, לא דואב אוזניה, בואי, שם, זה הצען.